וכעת אנחנו רוצים לעבור לליטל שמש. ליטל, שלום. שלום לך, אלל. אנחנו כאן מנתיב העשרה עם השידור המיוחד של ריקלין ושות. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן עם ריקלין ושות, ערב טוב מנדי ריזל. ערב טוב ליטל. כתב רדיו קול ברמה, וגם תושב שדרות, אנחנו... שניבטת אלינו מכאן. שניבטת אלינו ממש, ממש מכאן. אנחנו החלטנו לאור המצב הביטחוני לרדת דרומה, לעשות את השידור המיוחד הזה מכאן, מהדרום, להיות כאן עם התושבים, עם תושבים של נתיב העשרה, עם תושבי העוטף, למעשה למעלה מכמה? 12 ימים של בלונת עבירה? אני כבר סופר 13 ימים, התחילו שישה באוגוסט, 13 ימים ברציפות, ואם ראש הממשלה נתניהו השווה את זה בצדק לראשונה לרקטות, אז כבר 13 ימים, 13 ימים ברציפות, שהם שגרים לכאן רקטות, בלוני נפץ לעבר העוטף. לפי המשווה של ראש הממשלה נתניהו, כשאתמול בלילה ראינו את הרקטה ששוגרה לעבר אשקלון, למעשה עליית מדרגה, היום כבר למעלה מ-14 שריפות, 14 שריפות כאן בעוטף. הדבר הזה לא נפסק. נכנסנו לאיזשהו לופ שבעצם ישראל אומרת לחמאס, תפסיקו עם הטרור, תקבלו את הכסף שאתם בעצם רוצים מקטר, ומהצד השני חמאס אומר, קודם תנו את הכסף ואז נפסיק את הטרור. איזשהו מעגל בלתי נגמר. כן, כמו שגם ראינו בסבבים הקודמים, בפעמים הקודמות שהיו את כל המריבות האלה, תחילתה של איזושהי הסלמה, זה באמת הסתיים בסבב, ואז שני הצדדים, עיקר חמאס ירד מהעץ. הפעם הדרישות של חמאס מלכתחילה הרבה יותר גבוהות, כמו לדוגמה להגדיל את המענק מקטר מ-100,000 תושבים ל-200,000 תושבים, להגדיל את מספר התושבים מרצועת עזה שאמורים להיכנס לשטח ישראל, נושא שהוא בעייתי לכשעצמו, ולא רק בגלל הקורונה. למה בעצם חמאס מרשה לעצמו עכשיו לבוא בדרישות גבוהות יותר? בין היתר, משום שהקורונה משפיעה גם על האבטלה ברצועת עזה, והם אומרים, בואו תיתנו לנו פתרונות, כי בסופו של דבר, אם העם מתקומם, מי שעלול לאבד את כיסו זה חמאס, לכן הם מפנים את האש שלנו, 13 ימים של אש בלתי פוסקת, דרום בוער, גם רקטות כפי שהזכרת לאשקלון, בתחילת השבוע, במוצאי השבת האחרונה, גם לסדרות. צריך גם לומר ליטל מילה אחת טובה לצהל, כפי שאמר נתניהו אתמול, דין בלון כדין רקטה, בעבר, בעונות הקודמות של תואר הבלונים, לקח הרבה מאוד זמן עד שצהל הגיב. עכשיו, אם אני לא טועה, אנחנו מדברים כבר על 11 לילות, כן. שצהל תוקף כמעט כל לילה. שצהל תוקף ברצועה, וגם צריך לומר, מעלה מדרגה בתקיפות. כלומר, אם בימים הראשונים ראינו תקיפות של עמדות תצפית, בימים האחרונים אנחנו כבר רואים תקיפות של תשתיות תת-קרקעיות. כלומר, צהל עולה באיכות התקיפות. צהל עולה באיכות התקיפות, ואומר היום שר הביטחון בני גנץ בשיחה שהוא קיים בלשכתו עם ראשי רשויות, אנחנו יודעים לתקוף לא רק מבנים, אנחנו יודעים גם לפגוע במי שנמצאים בתוך המבנים, ואומרים התושבים בעוטף עזה, יפה שצהל תוקף, אבל אם אנחנו משווים כל רקטה לבלון, אז אתמול היו 39 רקטות, והתקיפה של אתמול בערב לא הייתה גדולה במיוחד. אנחנו רוצים, כך אומרים התושבים בעוטף, לראות את התקיפות הרבה יותר משמעותיות, אולי גם לפגוע במשלחי הבלונים הללו, כדי שהתיאור הזה ייפסק. כן, כשברקע של כל זה, מנדי, צריך לומר, רוחות הבחירות, אנחנו רואים עכשיו את הילד שקד, לפני זמן קצר בשוק מחנה יהודה, פוגש את אנשים, ראש הממשלה בנימין נתניהו מגיע לשוק מחנה יהודה. מרוחות מלחמה לרוחות בחירות. מרוחות מלחמה לרוחות בחירות, כל הזמן יש את המשחק הבלתי פוסק, לתחושתי, בין הליכוד לכחול לבן, מי משתפן קודם, מי קורא למי לבחירות, ומי מפיל את האשמה על מי. כן, סביר להניח שכחול לבן פחות רוצה בחירות מהליכוד, ולכן הם גם התקפלו, כי כחול לבן על פי הסקרים עומדת בסביבות 10 מנדטים, כך שהם כנראה מצמצו ראשונים, אבל הסיורים הללו של ראש הממשלה ושל הילד שקד בשווקים, סיורים שכנראה עוד יורחבו בימים הקרובים, אולי מעידים על כך שאין מניעה מללכת לבחירות, משהו שנדע אולי בימים הקרובים. כן, אז בוא באמת נצרף אלינו כאן לשיחה את יואל קידר, חבר בוועד נתיב העשרה, וגם דור שני של חקלאים כאן ביישוב, שלום. כן, שלום, ברוכים הבאים לנתיב העשרה. תודה, תודה מקום. רבה לכם שאתם מארחים אותנו. איך עוברים עליכם הימים האחרונים? תראי, הימים האחרונים עוברים כמו השנים האחרונים. כאילו צריך לזכור, אתם דיברתם פה על 13 ימים, דיברתם על רוחות. הרוחות שמעניינות אותנו זה אם הרוחות הן צפוניות או מערביות, כי זה הכיוונים של הבלונים. ומבחינתנו זה עוד סבב, שלמעשה אנחנו נערכים כרגע לעוד גל שמתחיל בבלונים,
עובר למשחק של כפות של רקטות, ומשם כנראה יתפתח למשהו יותר רציני. זה תסריט שאנחנו עוברים בשנים האחרונות, זה משהו שאנחנו מכירים, ערוכים לזה, ולצערנו, גם התקיפות שדיברתם עליהן מקודם, כן. התקיפות שהן עולות מדרגה, צריך לראות מה אנחנו רוצים להשיג. סך הכל אנחנו רואים את הרצועה פה מאחורינו, כל תקיפה שאנחנו עושים, ובסוף היא לא תוביל להפסקה טוטלית של, אני מסכים עם האמירה שדין בלון הוא כדין רקטה, זה לא בלון, זה פצצה. זה שבסוף זה מחובר לבלון, זה לא קשור. כשבאמת צריך להגיד, אתם חווים כאן לא רק את הבלונים, אתה גם ממש שומע את ההפצצות של צהל, אנחנו ממש נמצאים פה על גבול הרצועה. בדיוק כך. צריך לומר עוד משהו, ליטל. מעבר לבלוני התבירה, שאת יודעת, יכולה להיות מחלוקת האם בסדר, אפשר להבליק, כי הם סך הכל שורפים שדות וכו', יש גם בלוני נפץ. בלוני נפץ שנוסעים, אם זה רימונים או פצצות מרגמה. כן. ראינו את הנזק שנגרם לבית בסדרות, לחצר הבית בסדרות מבלוני כן. נפץ. והדבר הזה הוא כמו קסם, כמו פצצת מרגמה, רק שאין הזקה, ולכן מתייחסים אליה אולי פחות בחומרה, אבל זה עלול חלילה להתפוצץ מחר מעל ילדים ספק. או מעל ספק, חצר. אבל באמת מה שרציתי לשאול אותך, יואל, זה כשאתם שומעים כאן מדי לילה את ההפצצות של צהל, ורואים שזה לא באמת מרתיע את חמאס. חמאס ממשיך לראות בלונים. איבדנו את ההרתעה מול חמאס? זה, לתחושתנו כן. כי אם את מסתכלת על ההיסטוריה, 20 שנים של רקטות, עפיפונים, בלונים, זה לא משנה, שיש מתקפות של רצועת עזה נגד ישראל, וכל התקופה הזו אין מענה למדינת ישראל. היה את עמוד ענן, היה לנו את צוק איתן, היו מבצעים שכמעט הובילו לאיזושהי הכרעה ולמשחק חדש באזור, אבל אנחנו רואים שעובר טיפה הזמן ומתחילים להרגיל אותנו פשוט מאוד למשהו חדש, וזה קורה ברגעים אלה. למעשה היה לנו פה שקט שלא מוסבר בתקופת הקורונה, 4 חודשים שבאמת לא שמענו כלום, הרגשנו מאוד בטוחים, ואנחנו רואים עכשיו שזה חוזר, ולצערי אני רואה שהתגובות הן בדיוק אותן תגובות כפי שהיו בעבר, ואני לא רואה איך זה מוביל לאיזשהו פתרון. כן, כשאני באמת חייבת לשאול אותך, אנחנו יושבים כאן מטר מגדר הגבול, ראינו את החומה הגדולה שמפרידה ביניכם לבין עזה, כל הזמן אנחנו רואים שצהל מפציץ, אנחנו שומעים תשתיות תת-קרקעיות, יש לכם עדיין את החשש הזה של חפירת מנהרות, חדירה ליישוב? החשש הזה תמיד קיים, המכשול החדש אמור לתת מענה לאיום הזה, אבל זה נמצא, זה נמצא אצלנו בראש, זה אחד הדברים שמפחידים אותנו, זה בפירוש פה חלק מהחרדות של התושבים. וכמו שאמרת לפני זה, צריך לזכור שנתיב העשרה זה לא יישוב בעוטף, זה יישוב בעוטף שהוא צמוד גדר. אם אנחנו מסתכלים מאחורינו, אנחנו רואים שהגדר של המושב, זה הגדר למעשה של הרצועה, ויש לזה משמעויות אדירות. כמו שאמרת, שצהל מתקיף, אנחנו שומעים, שהם יורים רקטה לכיוון אשקלון, אנחנו שומעים את היציאה, אנחנו שומעים את הכיפת ברזל, ויש פה פשוט רצף של פיצוצים, המון רעש. אתה סומך על שר הביטחון והאמירות המתלהמות שלו? תראה. אותו שר הביטחון שכשהיה באופוזיציה אמר שהוא צריך לפעול הרבה יותר בתקיפות. תראה, אין ספק. אני חושב שהמושב פה כמושב, כרגע לא סומך על אף אחד. כשאתה 20 שנים מתמודד עם איום ללא פתרון, ובאיזשהו מקום אפשר להגיד אפילו החמרה באיום, אז התחושה שלה לסמוך על מישהו נאבדת. היה לנו את ליברמן, היה את בנט, כן. עכשיו גנץ. אנחנו מחכים למעשים. עכשיו המעשים זה לא באמת, לא כיבוש הרצועה ולא פתרון. לא יכול להיות שמדינה כמו מדינת ישראל, 20 שנים חיה עם האיום הזה, וכשהוא חוזר, אז חוזרים לאותו מענה שהיה לנו לפני חצי שנה. כשאתה מדבר על פתרון, מה כן היית מצפה מממשלת ישראל לעשות עכשיו? לתת, אם לא מצליחים על ידי הידברות, ואין היום עם מי לדבר, החמאס בצד השני, זה ארגון טרור, יש לו ייעוד מאוד ברור למה הוא רוצה, ואנחנו לא הולכים לתת לו את זה, ולכן צריך לעשות הכל בשביל לחסל אותו. תוך מינימום פגיעה באזרחים. איך, מה זה אומר? איך ישראל אמורה להוציא את עזה מהבוץ שאליה היא נכנסה בכוחות עצמה? תראי, אני מאמין שאין איום צבאי על מדינת ישראל שאין לו פתרון. אין כזה דבר. יש לנו איראן, יש לנו את החיזבאללה, ויש את חמאס. לכל אחד מהם יש פתרון. השאלה מתי משתמשים בו ובאיזה סדר גודל. להערכתי, 20 שנים, זה מספר שהוא
הוא לא נעים לשמוע. כן, מה שמוזר זה שאריק שרון, שהיה פה ראש ממשלה, שאמר שאחרי ההתנתקות, אם תהיה רקטה אחת לכיוון ישראל, נגיב, גר פה לא רחוק בחוות השיקמים. לגמרי. אמיר פרץ, שהיה שר ביטחון, גר בסדרות, חווה את זה על בשרו, מאבטח שלו, נפצע, נחרטו לה רגליים כתוצאה מפצצת מרגמה, ושום פתרון לא הגיע ולא נמצא על השולחן. אני חושב אולי בהקשר לדברים שלו, תראי, אם אתמול הרקטה לא הייתה משוגרת מכאן, מרצועת עזה לאשקלון, אלא הייתה משוגרת רקטה מלבנון לטבריה, במהלך הלילה 20 או 50 עמדות של חיזבאללה או של צבא הסוריה, לא משנה מאיפה שיגרו את זה. מה שאתה אומר, מדי, זה שהתרגלנו. היו מושמדים, כן. התרגלנו, אבל למדנו להכיל את הטרור. למדנו להכיל. לטרור בצפון נותנים מענה מאוד אגרסיבי, ולטרור פה, אז הם יודעים שהם שלחו רקטה, אז יפציצו להם איזושהי עמדה נטושה. יכול להיות שמה שצריך פה זה פשוט לשבור את הכללים. אם הם יבינו שאחרי שהם משגרים רקטה לסדרות, למרות שכביכול התרגלנו, הם באותו לילה לא ישנים, כי מפציצים להם 20 או 30 עמדות טרור, אולי הם ילמדו לפעם הבאה. כן, כשאנשים גם לא מבינים שהצרור בלונים הקטן הזה יכול לשרוף חווה שלמה, שדה שלם. פגע בגן ילדים השבוע. וגם לפגע בגן, כלומר, אתה דור שני לחקלאים, קח אותנו לנזקים שאתה רואה בשטח. למזלנו במושב נתיב העשרה, נגרם נזק באמת מינימלי לאחת החממות אתמול, אבל רוב השריפות הן בחורש שמסביב לישוב ולא בחממות עצמם, אבל לראות איך המושב מתנהל פה מבחינת הכוח אדם, זאת אומרת, שמודיעים על שריפה, הרכז ביטחון מודיע, כולם מתגייסים, עולים על כלים, מגיעים, את האמת, רוב השריפות אנחנו עוד מספיקים לחבות לפני שמכבי האש מגיע, אבל זה משהו שאנחנו עושים, מתוך הבנה שזה מה שצריך לעשות, אבל זה לא הגיוני. כן. עכשיו, השימוש במושג של הבלונים, בוא נוציא את זה מהלקסיקון. זה לא משנה מה מחובר לפצצה. בסוף יש פה פצצה, זה לא משנה אם היא נשרפת, אם היא מתפוצצת, אם היא מתפזרת. יש פה התקפה על מדינת ישראל, שהמענה, בגלל שזה בלון, היא קצת מבלבל את האנשים. יש פה משהו שלא אמור לחצות את הגדר שמאחורינו, ולא משנה איך קוראים לו. בדיוק ככה, בדיוק ככה. לא בן אדם, לא נשק, לא רקטה ולא בלון. כן, כשאחת הסוגיות המעניינות היא שבמהלך כל השבוע הזה דיברנו על העליונות האווירית של מדינת ישראל, על הרצון של ישראל לשמור על העליונות האווירית מול איחוד האמירויות, כן עסקת F-35, לא עסקת F-35, והנה אנחנו מתמודדים כאן עם בלונים שמשוגרים אלינו מעזה, ועם תגובות שלא ממש מרתיעות את חמאס. כן, מעניין עם החברים החדשים באבו דאבי יודעים שהישראל החזקה עושה איתם עכשיו שלום, לא יודעת להתמודד עם חבורת פרחחים שמשגרים את הנשק הכי פרימיטיבי למעצמה הכי גדולה במזרח התיכון. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, מנדי, אתה מעריך שהדבר הזה התפתח למשהו גדול יותר, כי ראינו את המשלחת של המצרים נכנסת לעזה, יוצאת בידיים ריקות, מה שנקרא, לא מגיעה לאיזושהי הסכמה. לאן אנחנו הולכים? תראי, אני חושב שאפשר להעריך בזהירות שאם ישראל לא מקבלת את הדרישות של חמאס, וכפי הנראה לא תקבל את כולן, ואם חמאס ימשיך להציב רף גבוה, אנחנו ככל הנראה לקראת איזשהו סבב, זה בלתי נמנע. אם תשאלי היום בין אם את ראש הממשלה, או להבדיל את חמאס בעזה, אף אחד לא יודע מה יהיה מחר, אבל ככה זה נראה, ככה זה מוביל, וכך גם היה בעבר. זה מתחיל על אש קטנה, תרתי משמע, ועלול להוביל לפיצוץ. לכן לא מן הנמנע שזה פשוט יסתיים באיזשהו סבב, אלא אם כן המצרים יצליחו שוב לעשות איזשהו נס, להוציא איזה כן. שפן מהכובע ולהביא לרגיעה. כן. יואל, אתה היית ממפוני סיני, נכון? נכון. גיל 13 עברתי את הפינוי, והגעתי פה למושב נתיב העשרה, למעשה זה נשאר עם אותו שם, כי זה על שמם של 10 נופלים שנהרגו באסון המסוק, ומפה אני עכשיו דור שני. וכשאתה רואה פינוי אחרי פינוי, פינוי סיני, פינוי גוש קטיף, מגיע לכאן, מיישב את עוטף עזה וממשיך לחטוף טרור, איך אתה מרגיש? זה מתסכל, בגלל שבעבר, מה שנקרא, הקרבנו את הבית שלנו עבור שלום, שהיה שם המון כעס, המון שנאה, אבל בדיעבד הוכיח את עצמו. השלום עם מצרים, אפשר להגדיר אותו כהצלחה. מה שקורה עם הרצועה, זה לא הגיוני. זה בדיוק עברו 15 שנה מהפינוי של גוש קטיף ורצועת עזה, מההתנתקות, וזה עצוב, גם לשמוע את האנשים שעברו את החוויה, וגם לראות מה התוצאה. כאילו, אם עשית מהלך
כזה מהותי ודרמטי, כן. לצאת מרצועת עזה עבור ביטחון, איך הגענו למצב שאנחנו היום נמצאים? כשהצלחנו לחזות שאנחנו נהיה במצב הזה עוד אז בגירוש מגוש קטיף, אבל אני כן רוצה לשאול אותך, אם אתה זוכר את ההורים שלך באותם ימים של הפינוי של סיני, ומה עבר עליהם? זה חוויה קשה. הם גם מתגוררים פה, אגב? כן, ההורים שלי גם גרים פה, אני עובד במשק יחד עם אבא שלי, והחוויה עצמה היא חוויה קשה, זאת אומרת, גם אם היו כאלה שהתנגדו לפינוי, וגם אם כאלה שהשלימו עם הפינוי, החוויה של לעזוב את הבית שלך, ואתה נעקר, אתה ממש נעקר מהשורשים, היא חוויה לא נעימה, אבל זה חיזק את היישוב הזה. היישוב הזה בנוי על השורשים האלה שאז נעקרו. כלומר, מרבית התושבים פה הם מפונים. מתיישבים. הבסיס, הגרעין, המייסדים, הוא בנוי על ההורים שלי, עוד מעט יש לכם אורח שהוא אחד מהוותיקים, והם למעשה חבר'ה שעברו את הפינוי, יישבו 70 משפחות היישוב הזה, והיום מי שמסתובב פה במושב ורואה שאנחנו מעל 230 משפחות, ויש כן. עוד הרחבה ועוד הרחבה, זה מחמם את הלב, אבל אם אתם שואלים אותי מאיפה העוצמה הזאת, מאיפה החוזק הזה, זה התחיל אז בפינוי שהם הגיעו לפה, ערבות הדדית, חיזוק אחד של השני, וזו התוצאה של מה שאתם רואים, שעכשיו גם מה שמחזיק כן. אותנו פה... צריך לומר שאתם ואולי, די... ואולי כן. גם אם יש משהו שלמדנו מהשבוע, הכל כך דרמטי הזה, ועם כינון הסכם השלום עם איחוד האמירויות, היא שאפשר גם לעשות שלום ממקום של כוח, ולא ממקום של חושה וויתור על תקשי ארץ ישראל. הגיע הזמן שיישמו את זה ישראל. גם פה, כן? בדרום. כן. כן, אגב, צריך לומר, אתם די חריגים פה בנוף, שמאופיין בעיקר בקיבוצים. גם שער הנגב, נכון. גם חוף אשקלון. נכון. באזור הזה. רוב היישובים סביב הרצועה זה אכן קיבוצים, יש את שדרות כמובן שעיר, יש את נתיב העשרה, אנחנו קצת סובלים מזה, אני חייב להגיד, מבחינת תקציבים וסיוע בכל מה שקשור בביטחון. כן. אבל זה מושב ייחודי עם היסטוריה מפוארת. וישר כוח לכם על העבודה כל כך חשובה והחלוציות שאתם מפריחים כאן. תודה, יואל קידר, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, נקווה לימים שקטים יותר. אנחנו יוצאים אמן. עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. ריקלין, פשוט חזרנו, אני נמצאת כאן עם מנדי ריזל, שהולך ללוות אותי כל השידור, רדיו קול ברמה, גם תושב סדרות, אולי נסביר לצופים שלנו איפה אנחנו ממוקמים פיזית, אנחנו ממש על גדר הגבול ביישוב נתיב העשרה, מאחורינו כאן אפשר לראות את בית חנון, אפשר לראות את מחסום ארז, בית לאיה, ושם באופק סדרות, נכון? כן, סדרות וגדר נכון. המערכת ושריפה שנמצאת... בצד שלהם, בלונים עדיין לא ראינו כאן הערב הזה. כן, אבל אנחנו מדברים כבר על למעלה מ-14 שריפות היום. מתקרים כבר ל-20 שריפות היום, אנחנו בסך הכל מדברים על כ-100 שריפות מאז תחילת השבוע. צריך לומר שרובן קטנות, ושירותי האש ביחד עם אנשי קק"ל, ורשות הטבע והגנים, והצבא, והרפש"צים, מגיעים מאוד במהירות, מאוד ביעילות אל השריפות, מכבים אותם. תחנת סדרות לדוגמה, לפני כחודש, חנכה שני כלי רכב, שאחד מהם זה טרקטורון שיכול להגיע בדיוק לכל המקומות פה באזור, כל מיני מקומות שקבעית רגילה מתקשה להגיע אליהן, וזאת כדי באמת להספיק ולחבות את השריפות. הם עושים את זה בהצלחה, אבל עדיין זה מטריד, זה מעיק. אנחנו מדברים על כ-1,000 דונמים שנשרפו מאז תחילת השבוע כאן בעוטף. כן, פשוט לא יאמן שאנחנו כבר יום 13 לשריפות הללו, ומצטרף לנו עכשיו יונתן רז מזרחן, והוא מומחה לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אולי ננסה בעזרתך להבין מה חמאס רוצה, אולי חוץ מכסף. כלומר, אנחנו יודעים שכרגע המצב בעזה לא טוב, ישראל סגרה שם את מרחב הדייג, עצרה את הזרמת הדלקים, החשמל ירד מ-16 שעות ביום ל-8 שעות ביום, המצב שם לא טוב. מה חמאס רוצה שיקרה עכשיו? קודם כל צריך לזכור שהמצב גם בעוטף עזה הוא לא טוב. נכון, נכון. זה בהלימה מוחלטת למה שקורה ברצועה. מה שהחמאס רוצה, הוא רוצה את מה שהוא רוצה בשנתיים האחרונות. לשנות את המשוואה שבעיניהם הם רואים את הלחיסר, את המצור הגדול שמדינת ישראל מקיימת עליהם. והחמאס, בתוך כל מה שקורה במזרח התיכון, נמצא במצוקה כלכלית ופוליטית, גם פנימית. ולכן, כאשר הוא הבין שהמשוואה עובדת מצוין, הוא יורה לפה קצת בלונים, כי יורים אותם, הוא יורה לפה קצת רקטות, ואז מדינת ישראל מתקפלת, ובשנתיים האחרונות זו המשוואה, וזו משוואה שעובדת מבחינתו מצוין. בינתיים נכנסו מיליארדים לרצועה,
קטרים וכל מיני מדינות נוספות, וזה עובד לו. אבל אנחנו כן יודעים שהדרך להזרים כסף לתוך הרצועה חייב לעבור באישור של ישראל, כלומר, גם אם הקטרים וגם אם מדינות אחרות רוצות להזרים כסף לתוך הרצועה, ישראל צריכה לתת את האור הירוק, וחמאס למעשה מאותת לישראל. תאשרי את העברת הכספים. בעברית צריכה קוראים לזה פרוטקשן. פרוטקשן. זה מה שקורה לנו ברצועה כבר מעל שנתיים. למעשה מה זה אירועי האדמה? עד כמה שאני מבין, הוא בעיקר כלפי קטר, שאולי מפנה את המשאבים לדוגמה ללבנון על רקע. כן, כן, זה האבסורד הגדול. השכנים שלנו לא מסתדרים בינם לבין עצמם, אנחנו אשמים. הכסף לא עובר אלי מדינות ערב, אנחנו אשמים. וזה האבסורד הכי גדול שנוצר פה בשנתיים האחרונות כתוצאה מאותה מדיניות שלא ברורה לי עד היום. מדוע לא באירוע הראשון, בהתפתחות הראשונה, נתנו את המכה או את המענה הנכון, ומאז אנחנו רק מדרדרים סביב הסביבים האלה. כולם התחילו בכסף ונגברו בכסף. כן. אני גם חושבת שזה פועל לרעתו של חמאס כשאין לו את מרות הארס שראינו פה מצוק איתן ומבצעים אחרים, כי הוא לא יכול בעצם ללחוץ על העולם, בוא תזרים. אכן מדינת ישראל צריכה להתנצל על היכולת הטקטית שלה לפגוע באותם פעילים. כן, צריך להבין שחמאס נמצאת, זו תנועה שהיא חיה ונושמת ורוצה שאנשים שלה יחיו עם כל הסיסמאות ועם כל האמנה ועם כל לא ישראל וכאלה. בסוף זה אנשים שרוצים לשלוט והם שולטים בכסף. ברגע שנכנס לפה כסף זה משחרר להם את הלחץ הפנימי ולכן הם יכולים להמשיך. והקטרים שנמצאים גם הם במצוקה סביב כל מה שקורה עם מדינת ישראל, האיחוד האמירויות ועוד מפרציות שבדרך. אני מזכיר קטר נמצאת במפרץ וקטר מואשמת על ידי כל העולם בזה שהיא תומכת בארגונים וגם בחמאס. ולכן מבחינתם הדינמיקה שנוצרה פה עכשיו זה שקטר בוחנת האם להמשיך או לא להמשיך, בסוף אנחנו אשמים. כן. הם רוצים כסף מדוחה ושולחים בלונים לסדרות. חד וחלק. קרנה של מצרים ירד בעיני חמאס אם נכנסים שליחיה של מצרים לתוך הרצועה ושווים בידיים ריקות? א', כן, אבל זה לא מעכשיו, זה כבר התחיל כאשר עבדאללה פתח סיסי עלה לשלטון לפני כמה שנים, והוא הבין איפה נמצאת חמאס בהקשרים של דאעש סיני, זה טיפה יותר רחב מהסיפור של חמאס ומצרים. והאחים המוסלמים. ולכן סיסי כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, ממש לא אוהב את החבר'ה הללו. אבל עד עכשיו הם כן הצליחו. נכון, המודיעין המצרי בשונה, אגב, כל ארגוני המודיעין בעולם הערבי, הם מין משרד חוץ, מין מוסד משודרג, ולכן זה הקשר שלהם לתוך הפתרון. אז ברור שקרנה של מצרים ירדה, מה גם שאת המצרים, החבר'ה השכנים שלהם ממש לא מעניינים אותם, כי אם הם מעניינים אותם, היו כבר בצוק איתן עושים כל מיני דברים. אני לא זוכר חייל אחד שיפנה איזה נשק לכיוון כן. עזרתם של החמאס או עזתים, ולכן אכן מצרים, גם קרנה יורדת, אבל גם האינטרס האישי של מצרים בתוך הסיפור הזה יורד, כי בסופו של דבר מהם הם לא מקבלים כלום, והם רק עוזרים לדאעש סיני במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה לפגוע. כשאנחנו רואים, יונתן, גם בתוך רמאללה את החיכוכים הפנימיים בין הפתח, בין מנהיגי הפתח, שעם קרבות הירושה שם בתוך רמאללה, גם על רקע מה שקורה עכשיו עם ישראל אל מול מדינות ערביות בעולם, אל מול כינון יחסי השלום עם איחוד האמירויות, את הכוח שהולך ואוזל מהרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית בשנים האחרונות זה פשוט סיפור נורא עצוב מבחינתם. אני כבר אומר תקופה מאוד ארוכה שהפלסטינים הפסיקו לעניין את העולם, וראינו את ההוכחה לפני שבוע. אם החבר'ה מהאיחוד האמירויות כבר לא מעניין אותם הפלסטינים, והם יכולים ללכת למהלכים מול מדינת ישראל, ובדרך אולי אומן ובחרן, וכל המערכת הזו מבינה לאט לאט, הפלסטינים נמצאים במקום לא טוב. על זה תוסיף את העובדה שאבו מאזן די ותיק בתפקידו, וגם באיזשהו שלב יש עדויות על כך שהוא כבר לא יודע מה קורה לו בתוך המנגנון, ואת המלחמות. בסופו של דבר, ההפרדה בין הרצועה לבין איוש היא מוחשית, ועכשיו גם בתוך איוש כבר מתחילים להיפרד אחד עם השני, לא דין ג'יבריל רג'וב ודחלן אולי, למול אולי כל הארגונים. אולי גם ההבנה הזו של להחזיק במוד הקורבן הנזקק, הזה שמקושש כספים מהעולם,
אלא דווקא לפתח את המדינה ולהיות מעמדה של כוח, היא זאת שבסוף תוביל להסכם שלום ולא להפך. מדהים לראות את מה שקורה היום בפרסומים בשבוע האחרון כנגד אבו מאזן מתוך הרשות עצמה. יש יותר ויותר קולות שנשמעים שאומרים שאבו מאזן אשם למצב שהגיע אליו הרשות, כאשר כל העולם כבר זה לא מעניין אותו, וגם איך יכול להיות שמדינות ערביות מצליחות לסגור איתנו הסכמים מתחת לאף שלהם. אין ספק שהבדלנות של אבו מאזן, ה-BDS שהוא הוביל במשך ה-5-10 שנים האחרונות, והעובדה שהוא סרבן סדרתי לכל איזשהו דו-שיח, הביא אותו למצב העגום. אגב, הביא את הפלסטינים למצב העגום שנמצאים בו. אנחנו אגב רואים את המחאות החברתיות האלה כבר תקופה ארוכה, גם ברשות הפלסטינית, שאנשים שואלים איפה הכסף, לאן הולך כל הכסף שאתם מקבלים מהעולם, וגם בעזה, שזה אפילו יותר מעניין, כי בעזה מסוכן, מסוכן להפגין, ואנשים מעלים בלוגים, מעלים סרטונים לרשת, יש גם הפגנות נגד השחיתות של חמאס. את יודע, בלבנון תמיד ישראל אומר, הפרשנים אומרים שחיזבאללה לא רוצה עכשיו ללכת לעימות עם ישראל, כי המצב הכלכלי בלבנון גרוע, ולכן מערכה עוד יותר תוריד מחיזבאללה. למה חמאס לא חושש שמערכה עם ישראל תגרום למצב כלכלי יותר גרוע? למה הוא סס אלי קרב? הוא לא סס אלי קרב, הוא מנהל איתנו משחק של סיכונים, הם לא מטומטמים החבר'ה שם שיושבים שם, הוא ממש לא סס אלי קרב, הוא גם יודע מה המשמעות של צהל היום בפגיעה, גם הוא קורא את הפרסומים שצבא הגנה מוציא מדי פעם, ואת הטכניקות החדשות ואת היכולות החדשות שיש לנו, הם נוקטים בשיטה שעובדת להם כבר שנתיים. אני טיפה לוחץ, החבר'ה מנתיב העשרה לצערנו או מסדרות מתלוננים, ובסוף מישהו פותר את הבעיה הכלכלית, ולכן הם לא ססים אלי קרב, אלא מנסים את מזלם. מנסים את מזלם שעובד כבר שנתיים. אם מישהו היה עוצר את זה בעוצמה ומבהיר להם, זה לא עובד ככה, כנראה שהם היו מנסים. עדיין לא מאוחר. המזרחן יונתן רז, תמיד תענוג לארח אותך. תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו גררנו אותו לפה משיחת זום במילואים. הוא גם רציני, רציני. טוב, עם כזאת בריזה, אז אני חושב שזה היה שווה. קצין בכיר בפיקוד העורף, תודה רבה, תודה. ועכשיו, ממקומות קצת פחות מסמכים למקומות יותר מסמכים. אני לא יודעת מה איתך, אני כבר התחלתי לחשב את השעות טיסה לדובאי, לדעתי שלוש שעות. סעודיה כבר פותחת את השמיים, מאפשרת ישראל. בדקת מלונות בבוקינג? עוד לא התחלתי לבדוק מלונות בבוקינג, אבל אני כבר, בעיני רוחי, כבר רואה איך אני מטיילת שם בקניון. חלומו של כל ישראלי בשבוע האחרון. כן, ומטיילת שם עם איזה... לא יודעת, בגד ג'לביה כזאת. ג'לביה, לא יודעת. מה שצריך ללבוש, אני אלבש. רק קח אותי לדובאי. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו, הישר לדובאי, לדד בק, שליח ישראל היום לדובאי. שלום, ערב טוב. ערב מצוין, חם מאוד ולח מאוד מדובאי. מה השעה, אגב, עכשיו בדובאי? אנחנו נמצאים שעה לפני כלומר 8:30. סביבות 8:30. שעה קדימה. טוב, אז אלדד, אתה נמצא שם כבר כמה ימים, מדבר עם אנשים ברחוב, מה הם אומרים על ישראל? הם גם מתרגשים להגיע לכאן, לתל אביב, לירושלים, לישראל, כמו שאנחנו מתרגשים להגיע אליהם? תראה, אני רוצה לומר לך לכם למעשה, שאני חוויתי כאן בימים האחרונים הרבה מאוד התרגשות אישית, מפגשים עם אנשים נהדרים, אנשים מאוד מאוד חמים, מאוד ידידותיים, הפגינו קודם כל התמצאות מאוד מאוד גדולה במצב בישראל, במצב המזרח תיכוני של ישראל מול הפלסטינים. אני שמעתי הרבה מאוד מקומיים שמדברים כאן בדיוק כמו הימין הישראלי, בכל מה שקשור לסכסוך שלנו עם הפלסטינים, או יותר נכון, הסכסוך שהפלסטינים כופים עלינו ועל המזרח התיכון כבר 70 שנה. ויש כאן רצון מאוד מאוד גדול של הרבה מאוד אנשים לבוא, לבקר, לראות, להתרשם. בעיקר מדברים כאן על הרצון להגיע למקומות הקדושים, אבל גם תל אביב מעוררת כאן התעניינות מאוד מאוד עצומה. באופן די מדהים, המסעדות הישראליות זכו למוניטין גדול מאוד בקרב, אני לא יודע מאיפה הם יודעים על זה, אבל הם בפירוש מתכננים לבוא ולאכול אוכל טוב בישראל, אגב, כאן... ובצדק רב, אגב, בצדק רב, יש לנו מסעדות מדהימות. אבל חשוב מאוד לזכור שרוב החבר'ה שהביאו מכאן ירצו אוכל כשר, ואני לא בטוח שהמסעדות הישראליות ערוכות לזה. כן, יש לך את אבו גוש ומקומות נוספים. אגב, אלדד, אבו דובאי... כשאתה אומר כשר, אתה מתכוון אוכל חלל. חלל, כן. אני חושב שהם מסתדרים בדעת הצעדה החרדית. נדבר על אוכל כשר...
אני מדבר על אוכל כשר, שמבחינתם הוא כשר חלל. שחיטה בעיקר. כן, כן, כן. כשר חלל, כן, זה מה שאמרנו. אלדד, דיברה ליטל על הרצון שלה לנסוע לדובאי ועל הקניונים, שווה ללבוש חיג'אב או איך שזה לא ייקרה ולנסוע לשם, הקצה הקטה? ישראלים יצאו לבוא לכאן כמה שיותר מהר, אני לא בטוח שיהיה אפשרי להגיע לכאן כל כך מהר, קודם כל מאוד לא רצו להגיע לכאן לפני שלהי הסתיו תחילת החורף, כי באמת מזג האוויר כאן הוא בלתי נסבל, ולהסתובב כל הזמן במקומות שבהם המיזוג עובד, זה לא דבר מאוד נעים. אבל ללא ספק יש כאן הרבה מאוד דברים מרתקים, יש כאן מעבר למרכזי הקניות, יש גם בארץ, בסופו של דבר, הרבה מאוד מוזיאונים מעניינים, מסדרים מרתקים, אתרי תיירות, אתרי נופש, הרבה מאוד דברים ש... שכנעת אותנו, אנחנו כבר... רגע, אני חושב על הארנק, הכניסות לאתרים, החנויות סתם כדי להשוות לישראל. אני רוצה בכל אופן להפנות בהמשך לשיחה שאתם קיימתם לפניכם, בנוגע למה שקורה ברצועת עזה. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לבחור מאוד מעניין, שאני ראיינתי היום בבוקר לישראל היום, בשם אמג'ד טהר, ראש המכון ללימודים... לימודי המזרח התיכון הבריטים כאן באזור המפרץ, הדברים שהוא אומר נשמעים כאן מקרב הרבה מאוד אנשים אחרים, נמאס להם מהטרור הפלסטיני, והם אומרים גם ישראל צריכה לחדול מלסייע לטרור, להפסיקו לדבר עם הפלסטינים, הפסיקו לתמוך בטרור הפלסטיני, סליחה, הפסיקו לדבר עם הטרוריסטים, הפסיקו לתמוך בטרור הפלסטיני, צריך יד חזקה, וכששומעים את זה כאן, מדהים. זה לא פחות ממדהים, לא פחות ממדהים, אלדד, אני רוצה להספיק לדבר איתך גם על סודן, כי כל הזמן, במהלך כל השבוע, עינינו היו נשואות למדינה הנוספת שהולכת להכריז על הסכם שלום. אליה את פחות רוצה לטוס, נראה לי. המדינה הנוספת שהולכת לכונן שלום עם ישראל, והנה היו קולות הדובר משרד החוץ של סודן, שחרר את אותה הודעה, היום הוא כבר פוטר, גילינו שיש חילוקי דעות פנים... מאבקים בצמרת. מאבקים בצמרת, חילוקי דעות פנים משרדיים, גם שם בסודן. כאמור, משרד החוץ של סודן מפטר אותו, אז מה קורה שם? אני הייתי בסודן, הייתי עיתונאי ישראלי הראשון, שהגיע לסודן לפני 3 שנים. אני התרשמתי כבר אז שיש שם שיח ציבורי מאוד מאוד ענף על סוגיית הנורמליזציה והשלום, ונחסים עם ישראל. אני חושב שבמידה לא מועטה, גם עצם העובדה שיש... סודנים שנמצאים בישראל בתואר כזה או אחר, מאוד גורמת להתעניינות בקרב הסודנים, אבל זאת מדינה שהייתה מאוד מאוד קיצונית, לא רק ועידת חרטום, זה גם המשטר הצבאי אסלאמיסטי שהיה שם במשך הרבה מאוד שנים, תמך בטרור האיראני, טרור של החמאס, ויש שם מאבקי כוחות בין אלה שרוצים לקדם ואלה שרוצים להיתקע. וזו סיטואציה מאוד שונה ממה שיש לנו עם האמירויות. האמירויות, יש כאן באמת הרבה מאוד אפשרויות לשיתוף פעולה של כמעט שווים בין שווים, הייתי אומר. סודן זקוקה באופן דחוף לסיוע ישראלי, ואני חושב שבסופו של דבר זה יכריע את הכף. יש למה לחכות. רוצי להוציא דרכון פורטוגלי, למה את מחכה? אלדד בק, תהנה במקומנו שם, תהנה לך שם, תמצא מקום ממוזג, ותהנה שם. תודה לך, אלדד, תודה. כן, האמת היא שהאוויר כאן לא רע. האמת שהרבה יותר נעים כאן מרחבת הבימה, צריך לציין. או מדובאי. או מדובאי, כן. אז אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרנו אליכם, אנחנו כאן עם השידור המיוחד מנתיב העשרה, ממש גבול רצועת עזה מאחורינו, נכון, מנדי? כן, עדיין הגבול שקט. אפשר לראות את מחסום ארז ממש מאחורינו, בית חנון, סדרות שם באופק, ואנחנו כאן עם שייקה שקד, תושב המקום. ערב טוב ליטל, ערב טוב מנדי. אתה אחד החקלאים כאן, מגדל עגבניות שרי, מלפפונים. אני, מה שנקרא, בהמשך למה שאמר יואל קודם, אני מדור המייסדים.
לא רואים, אבל אני מדור המייסדים. אני הייתי הכי צעיר מהקבוצה של המייסדים. שהגיע מסיני. מחבל סיני, כן, נכון. כמה שנים פה? מאז הגירוש למעשה. תגיד, עוברות בראש מחשבות של למה אנחנו נמצאים פה וסובלים כבר עוד רגע 20 שנה? למה אנחנו סובלים? למה אנחנו נמצאים פה? אולי אם המדינה לא יודעת לתת פתרון, פשוט נחפש מקום נורמלי יותר. נעבור ל-50 מעלות בצל. לא, זה הבית שלנו, ללא ספק, קיבלנו אותו בירושה מלפני כמה אלפי שנים, והתפקיד שלנו היום זה לשמור על הבית, אנחנו הבית השלישי, ובעזרת השם לא נזוז מכאן, ונדע רק לחזק אותו, והכי חשוב, באהבת חינם. הילדים נשארו פה? וזה חסר היום. הילדים שלי נמצאים פה, כל אחד יש לו את התוכניות שלו, אבל נכון להיום הם נמצאים כאן. הבן שלי בקרוב יתחיל לבנות בהרחבה הקרובה. שעה טובה. בגדול יש כוונה ורצון של כל הדור השני שלנו, וגם השלישי, לחזור ולהתיישב פה, כי המקום והאנשים הם מאוד מיוחדים ומושכים. ואני חייבת לשאול אותך, שייקה, כי אתה אומר, אנחנו נשארים פה בשמחה רבה, באהבת חינם, אבל כשאתה רואה את הממשלה מפזרת סיסמאות כמו דין בלון כדין רקטה, והדבר הזה נמשך יום אחר יום אחר יום, אתמול למעלה מ-40 שריפות, היום אנחנו כבר, אמר מנדי, כמעט 20 שריפות, הדבר הזה נמשך כבר 10 ימים. מה היחס שלכם להתנהלות של הממשלה סביב הדבר הזה? אלה סיסמאות לגוש דן. וצהל מגיב, זה לגוש דן, לא לפה. אנחנו יודעים בדיוק מתי מגיבים ואל מי מגיבים. התגובות הן, אנחנו יודעים מה זה נקרא תגובה. כשיש עוצמה ויש איום ממשי על מי שמשגר ועל מי שמנהיג אותם ועל מי שמורה להם, יש פה שקט. כשאין את האיום מעל הראשים שלהם, אז יש פה רעש, יש פה שריפות ויש פה נפצים. רק לא מזמן בית כמעט ומשפחה הייתה יכולה לעוף בסדרות. אותו דבר, אותו גן ילדים, שאם היו שם הילדים היו יכולים, מי יודע איזה נזק. כן. והכל נמצא פה על הקסקס, שמחרתיים יכול להיות שיעופו פה 500 רקטות, ואנחנו על סיפה של מלחמה. אז מה אתה חושב, שהממשלה וצהל ומשרד הביטחון בעצם למד להכיל את הטרור הזה, שאתם למדתם להכיל את הטרור הזה? אז ככה, זה מתחלק לשני דברים. א', מקריבים את עוטף עזה כמגרש המשחקים של החמאס ושל הג'יהאד. ברצותם יש פה שריפות, ברצותם יש פה רקטות או פצמרים, ואולי גם כן יבואו כל מיני רחפנים שכדאי מאוד שיתנו להם גם תשומת לב. האיום הוא איום ממשי ואמיתי לאלה שנמצאים פה. ומדינת ישראל החליטה שאפשר לחיות ככה, בזה שיתנו עוד מקלט, עוד איזשהו הטבה כזאת או אנחנו אחרת. אנחנו בינתיים מתמגנים במקום להתקוף. יש תקיפות, אבל הן תמיד כתגובה וגם בדילי, ותמיד הנושא של גולדסטון, את רואה, אני מרגיש שהוא מרחף עליהם, הנושא של המידתי, כל הזמן לא רוצים לעבור את הסף, הם נתנו לי סתירה, אני אתן סתירה אבל קצת חזקה, לא אגרוף, לא בעיתה, וזה חבל. אולי גם מהפחד לא להיגרר להסלמה, ללחימה, יש לנו תחזית הצפונית. אולי מהפחד שלא יראו חלילה גם על גוש דן. העניין הוא שהחשש הזה של להגיע לאימות בתגובה המינורית, היא זאת שתוביל אותנו לאימות. היא זאת שתגרום לנו, חלילה וחס, הדבר האחרון שהייתי רוצה, זה שצהל ייכנס לתוך רצועת. אז אני לא רוצה שחייל אחד ייכנס. כן. אפשר לפתור את הבעיות בלי להיכנס. מה גם שברור שהבעיה האמיתית היא מדינית, היא מעל הכל. הרי יש שם 2 מיליון איש. צריך לתת להם פתרון. אבל לא על חשבוננו. ודאי שלא על חשבוננו. כשצריך לציין גם הם כרגע, בלי חשמל, בלי מרחב דייג, גם ישראל הפעילה סנקציות. מי שחושב שהמיליונים מגיעים כולם לאוכלוסייה, הוא טועה. מבטיח לך שבבתיהם של ראשי חמאס יש חשמל וגנרטורים מסתם והכל. יש להם את כל החשמל, יש להם את הכל, ותשאל שאלה אחרת. האם באמת הילדים שלהם נמצאים פה? האם הילדים שלהם באים לגדר? נמצאים בדובאי, נפגוש אותם בדובאי. הם נמצאים במקומות טובים, ולצערי, האיום על מדינת ישראל, לוחסן, עוטף עזה, הוא ממשי ואמיתי, וכל יום יכול להיות בשנייה אחת פה רקטה שפוגעת
נקווה שהערב הזה ימשיך להיות שקט. ימשיך להיות שקט, ונקווה שניפגש פה בנסיבות משמחות יותר. תזמין אותנו לאיזה כתבה על עגבניות שרי פה בנתיב העשרה. יש לי מגוון רחב מאוד של שרי, אדום וכתום וצהוב ושוקולד. והכי טעימות והכי טעימות בארץ, ויש לי את המלפפון הכי הכי שנחשב בעולם. נבוא לבדוק. חלוץ אמיתי, שייקה, שקט, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אנחנו נקפוץ ליוון, נראה מה קורה שם עם פתיחת השמיים בין ישראל ליוון, אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר חוזרים. חזרנו, אנחנו ממש עוד זמן קצר נעבור ליוון ונראה מה קורה שם עם הישראלים שמנהלים שם עסקים ומה קורה עם פתיחת השמיים ומה אנחנו יכולים להרוויח מהרכבת האווירית הזו שתכף תחיל בינינו בניוון. 5,000 ישראלים כבר גדשו אתמול את נדבג. כן, מעניין, כן. מעניין. זהו, כמה אפשר להישאר בארץ? זה נראה כמו חלום, כאילו פתאום לטוס לחול, נכון? לגמרי, אפילו יוון. בולגריה, יאללה, מסתפקים במקום תאילנד. מה שהם רוצים, רק חו אותנו, רק חו אותנו. אז מצטרף אלינו עכשיו דוקטור יחיאל הררי, סופר, מרצה בתחום הקבלה והחסידות. ערב טוב, חודש טוב. חודש טוב, ראש חודש אלול, נכון? אני לדודי ודודי לי, מוגדר כחודש האהבה? הכי מתאים אולי לדבר על רגשות, על אהבה, ויראה, לא רק אהבה, כי חודש אלול זה חודש של התעוררות, וכשאומרים התעוררות זה לא איזה משהו רחוק כזה, זה לעורר את הרגשות, זה להתחיל להתרגש קצת. והאהבה מסביר, אדמור הזקן, אחד מגדולי החסידות, הוא מסביר מה זה אהבה. אהבה זה כשאתה רוצה להתקרב, זה כמו כנפיים, כשיש לך גדפין, ואתה רוצה להתקרב למישהו. אתה אומר, רוצה ממש לראות אותו ולתת לו ולהכניס אותו לתוך החיים שלך, אבל יש כמה סכנות באהבה. סכנה הגדולה, הוא אומר, זה דמיונות שווא. מה זה דמיונות שווא? שאתה אוהב את מה? את מכלול התועלות שאתה אמור לקבל. אני אוהב אותך בגלל שאת יפה לי, בגלל שאת עוזרת לי, בגלל שבמקרה שלי אני מבשל, בגלל שאתה מבשל לי, בגלל כל הדברים שאני מקבל. ואתה אומר צריך לאהוב ללא תנאי. זה יותר מאשר ללא תנאי, זה לראות אותך באמת, עם האישיות שלך, ועם היתרונות, והמאפיינים הייחודיים. כי כשאני אוהב את עצמי, אז למי אני מתקרב באמת? אני מתקרב לעצמי, ואז האהבה הזאת כל הזמן תלויה ביתרונות שאני מקבל, וזה לא פשוט להשיג. כשהוא אומר, תדעת, הזוהר כותב, לטפולחנה, פולחנה דרחימותה. אין עבודה קשה כעבודת האהבה. ולא אומרים את זה כדי להפחיד אותך, אומרים את זה כדי לעודד אותך. למה לעודד אותך? כדי להגיד לך אם זה לא כל כך עובד. ואתם אחרי חודש, חודשיים, שנה או שנתיים, והאהבה פתאום ברחה מהחלון, וזה... אז אל תיבהל יותר מדי. זה לא או שיש או שאין. צריך להתחיל לעורר את זה, ולממש להבין שזה לא... אז אתה מומחה לעוררות האהבה. בוא תן הצופים שלנו טיפים. אוקיי, אז הטיפ הראשון זה קודם כל, אמרנו, לא להיבהל אם זה לא קורה. אם אין לך אהבה אחרי 20 שנות נישואים, זה הזמן להתחיל לעבוד על זה. ואיך אתה עובד? קודם כל, לאט לאט אתה מסיר את האינטרסים שלך. מגלה, למה התחתנתי בראשונה? התחתנתי בגלל איזה מכלול של אינטרסים, או בגלל שראיתי שם משהו, איזה זיק, איזה עניין, ולנסות לחפש את הזיק הזה חזרה, זה נקרא להחזיר את האהבה הטבעית. שלא יהיה אהבה רק שמתעוררת מהשכל, שאני מתבונן, ואז אני מתעורר, אלא אהבה טבעית היא אהבה כזאת שאני מרגיש שייך. זה כמו אהבת אב לבן, או אהבת הורים לילדים שלהם. אנחנו אחד. והדבר השני החשוב, אין אהבה בלי תנועה של ריחוק, של יראה. מה זה יראה? אין אהבה אמיתית. יש אהבה מדומה בלי יראה. אהבה של יראה זה שאתה רגע נסוג לאחור, ומוכן לקבל מבת הזוג, מוכן לאפשר לה לצמוח, אתה לוקח קצת צעד לאחור, ואתה נותן לה להתפתח, ואתה לא אתה משפיע, אתה הכל יודע, כי אז אתה מקטין, את יודעת, ביחסים זה כל כך בולט, שאחד מבני הזוג מקטין את השני, לא נותן לו לצמוח, לא נותן לו להיות, וכשאתה לומד לפתח את התנועה הזאת בנפש, זה לא רק שאתה אוהב את בת הזוג, זה אינדיקציה. כשאתה אוהב, אתה הופך להיות אדם אוהב. אתה מעורר את התנועה בנפש. זה לא רק אתה אוהב את אשתך. אתה אוהב אותו, ואתה אוהב את העולם, ואתה אוהב את החיים שלך, ואתה אוהב את הקפה בבוקר. אתה הופך להיות אדם אוהב. וזה מה שדורשים אותך. את יודעת, כשמדברים על חודש אלול, אז דורשים שתאהב גם את הקדוש ברוך הוא, ותתעורר כלפיו. ואתה לא יכול להתעורר כלפיו בלי שאתה מתעורר כלפי המציאות שלך. בלי שאתה אוהב את המדינה שלך, ואת החברים שלך, ואת המקום שלך. אם אתה מוטרד, זאת אומרת שלא עשית את עבודת האהבה. כן, כשהיה באמת משהו מעניין שאני ראיתי באחת ההרצאות האינטרנטיות שלך, כשעשיתי תחקיר על האייטם הזה, ואתה אומר שם שאנשים באים להרצאות שלך כשאתה מדבר על פחדים, על מחסומים, על מכשולים, על איך להתמודד עם ייאוש, אבל כשאתה עושה הרצאה על אהבה, על איך לעורר את האהבה, פתאום אנשים פחות
באים. זה מעניין, זאת תובנה מעניינת. פחות באים? זה מעניין מאוד. אני חושב שפעם אהבה היה, יש כזה דבר לימודי התבוננות, ובאמת, כשמדברים על סטרס, על חרדה, וואו, איזה, כמה אנשים מלאי שלו. זאת אומרת, האנשים היותר אוהבים לעסוק בדברים הלא טובים, מאשר בדברים הטובים? בוא נתחיל מהסוף. אני חושב שזה טעות. כי לכאורה, אנשים מחפשים מה תועלתני לי. תועלתני לי, להתגבר על סטרס זה תועלתני לי, כי אני אוכל להתפקד יותר טוב. ואהבה, נו, או שיש או שאין, אני מודד עם זה אחרת. אבל, וזה טעות גמורה, כי אהבה היא הדבר הכי תועלתני שיש, כי כשאדם יוצא מהבית שלו והוא אוהב, כל התנועה נראית אחרת, כל העבודה שלו נראית אחרת, כל היחסים... נכון. כל המשקעים שלו. הוא עובד אחרת, אין לו משקעים, הוא שם אותם בצד, כי הוא למד לתת, והוא נתן למד לקבל מן העולם, ולשים את עצמו רגע בצד, ולהיות מסוגל לקבל, לצמוח, ולא הוא כל יודע. ואם אין לך את התנועה הזאת, אתה מתחיל להתרחק מהאנשים, ואני חושב שזו עבודה חברתית של התקופה הזאת, ללמוד יותר להתרגש, יותר ללמוד לאהוב, ללמוד לאהוב את האנשים האחרים. גם אם מישהו מתנגד לי לחלוטין, אני מסוגל לאהוב משהו בו. וזו העבודה של חודש אלול. אתה חושב שאולי עכשיו בתקופת הקורונה אנשים יותר נותנים לעצמם מקום לצמוח, לעבוד על המידות, לעבוד על הדברים, כי כאילו קצת הם נרגעו מהמרוץ, מהמרוץ הזה כל הזמן? קשה להגיד מה המצב המצוי, כי אתה רואה לפי הרשתות החברתיות את כל הדינמיקה לכל הכיוונים, אבל בהחלט מה שאת מציינת זה המצב הרצוי. כן. לשם צריך להביא את עצמנו. הקורונה קצת עטה. נתנו לך חצי שנה עכשיו לתקן את עצמך, להתמודד, לעבוד על הזוגיות שלך, וממש לעבוד על הזוגיות שלך, לא להישבר להגיד, רגע, זה לא עובד, אז אני מחליף הלאה, כי תחליף, אז יהיה לך אותה עבודה בזוגיות השנייה והשלישית. זה לא פתרת את הבעיה, ומה היא הבעיה? שאתה לא מתעורר, ואתה לא מתרגש מהחיים. שלך. מה זה להתרגש מהחיים? זה ללמוד לאהוב אותם, ואתה אטום קצת, אתה, יש לך, בשפת החסידות זה נקרא מיצר הגרון, אתה כל כך תועלתני, כל כך שואל מה זה נותן לי, ואז אתה לא מצליח באמת לחיות, לראות את הנוף המקסים, לראות משהו צומח, לראות בן זוג שהוא חווה איזה חוויה, להיות איתו, וזה לא או שיש או שאין, זה עבודה מתמדת של מודעות, להסיר כל מיני חסמים בנפש, וזה בהחלט לאן שצריך להגיע. נתנו לך חודש בשנה, אומרים, "טוב, יאללה, עכשיו רצתם, התפרנסתם, לא, זה הזמן לעבוד על זה." את יודעת, אני חושב שגם... אני מרותקת, אתה גם מרותק כמוני, אני פשוט בוהה בו אולי אני אכבד ניקר אחד בזכותו. בשיקה גומעת את כל מה שהוא אומר, זה כאילו... חודש שלול, בהמשך למה שהוא אומר, זה חודש של חשבון נפש. את יודעת, כשיש לך עסק, אז בדצמבר את יושבת ואת עושה את הרווחים, ההפסדים, מה אפשר לתקן, מה לא עשיתי נכון וזה. אז גם חודש שלול, זה חודש של חשבון נפש שיושב האדם עם עצמו, בינו לבין עצמו, בינו לבין אלוקיו. פיצוץ אגב היה, אם שמעת. כן, שמענו פה. ועושה חשבון נפש של מה עשינו, ומה צריך לתקן, ואיך אפשר גם לתקן, לדוגמה. רק להוסיף משהו על חשבון הנפש. אפרופו חשבון נפש. צריך להיזהר מהלקאה עצמית. כי הלקאה עצמית זה שוב מחזיר אותי למרכז. זה שוב אני חשבון, אני לא הייתי בסדר, ואז אני שוב... יותר במבט קדימה. כן. בדיוק, איך אתה צומח מכאן, ותמיד אתה יכול לצומח מכל מקום. אז אולי ב... אז אנחנו נודה לך, דוקטור יחיאל הררי, נודה לך באמת על התובנות הכל כך חשובות האלה, ומי שרוצה, כנסו ליוטיוב, חפשו אותו ותקראו ותשמעו עוד. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, תודה. נשארו לנו ממש עוד מספר דקות לסוף השידור, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אישר ליוון, לרודוס, שאני נמצא מורן שטרסלר. שלום, ערב טוב. מורן, אתה איתנו? אין קליטה ביוון. אין קליטה ברודוס. האם הוא איתנו על קו הטלפון? לא נמצא איתנו על קו הטלפון. נחכה שהוא יעלה, ובינתיים אנחנו נדבר אולי... אולי הוא עסוק עם כל הישראלים שמגיעים. כי אני בדקתי, ומסתבר שישראל, מן הסתם, ישראל כרגע נחשבת למדינה אדומה, היא אומרת, אתם חוזרים מיוון, אין חובת בידוד, כי כרגע יוון במצב טוב, אבל מה קורה כשאתה מגיע לשם? אז מתחילות הבעיות. אתה צריך להיות יום בבידוד במלון, וצריך לבוא עם בדיקת קורונה מישראל, ועם בדיקת קורונה ביוון, לעשות עוד בדיקת קורונה. כלומר, כל התהליך הזה נהיה כבר מסובך. החופשות בחול לא כאלה פשוטות כמו שנראה לנו. אבל אחרי שאנחנו נמצאים בארץ כבר 5-6 חודשים, ואנשים הישראלים הרי טסים בכמויות מטורפות שעולות משנה לשנה, עם כל רפורמת השמיים הפתוחים, וטיסות שאת יכולה למצוא בגרושים, 5-10 יורו, כנראה שאנשים מוכנים לשלם את המחיר הזה, קצת לצאת, להתנתק. מוכנים לשלם את המחיר, ומורן עכשיו נמצא איתנו על קו הטלפון, מורן שטרסלר מיוון, מרודוס, שלום. שלום, שלום. נו, כבר התחלתם לקבל תיירים מהעולם, או שהמקום עוד ריק? התחלנו לקבל תיירים מהעולם לפני חודש בערך, לאט לאט זה עלה, אומרים
אנחנו עכשיו רק על איזה 20% או 30% תיירות משנים קודמות, ואני מקווה שזה יעלה. כשאתה צריך לומר ישראלי שגר כבר כמה שנים שם ברודוס, מנהל מסעדה, בית קפה, עד כמה זה פשוט לישראלים עכשיו להגיע ליוון? להגיד לך את האמת, אני חייב להגיד בכנות, אני לא יודע, כי אני חושב שיש איזשהו בלגן סביב הנושא הזה. לפי מה שאני קראתי כמו כולם, 600 תיירים ישראלים בשבוע יכולים להגיע לאתונה, קריטים, קורפו וסלוניקי. כרגע אין ישראלים ברודוס, הפעם האחרונה ששמעתי פה עברית ברודוס היה לפני כמעט שנה. אז בשביל זה אנחנו פה עכשיו. אוקיי, אז בוא תחדש לי. לא, שתוכל לדבר איתנו בעברית. לא, אנחנו מדברים לך בעברית כדי שתרענן את השפה. כן, זה נחמד לשמוע עברית. לא התכוונתי פיזית. כן. Okay, אנחנו בכל מקרה, ממש 30 שניות לסיום, אז אתה ממליץ לישראלים להגיע, למרות הבדיקות הקפדניות של היוונים, בדיקת קורונה, יום בבידוד, אתה אומר שזה שווה את זה? תראי, אני עדיין חושב שהאים ביוון זה אחד המקומות הכי פתוחים בעולם, זה מקומות פתוחים, היוונים בכלל, הם שומרים על כל ההנחיות, ויש פה הקפדה מאוד, מאוד על מסכות, ועכשיו, אגב, כל העסקים, כולל המסעדות והבתי קפה, עד סוף החודש יהיו, על פי חוק, נסגר בשעה 12, זאת אומרת, הם כן, הם 12 בלילה, הם כל הזמן מקפידים, ואני ממליץ, מי שיכול, שיגיע. למה אליכם לרודוס ישראלים לא יכולים להגיע? אז זה מה שחשבתי שאתה תחדש לי, אני לא יודע, האמת. אין לי שמץ של מושג למה... הוא עוד לא יודע. השאלה אם עכשיו מנדי... כן. השאלה אם עכשיו היעד החדש והקוסם לישראלים, איחוד האמירויות, יגנוב להם את כל התיירים. מן הסתם, כן. אבל כן, ימים יגידו, מורן שטרסלר, אני כבר מחכה להגיע לרודוס, אתה יודע, יש לו גם מסעדה טבעונית, אז זה בדיוק... שמור לנו איזה דג. כן, תשמור לנו איזה אבוגר צמחונית. גם עשיתי משלוח רציני מאוד של יינות מישראל, של גולדסטאר, של חומוס של פקינה. מורן, מדהים. מורן שטרסלר מרודוס, שיהיה לך המון בהצלחה, אנחנו כבר מחכים להגיע. תודה רבה, תודה גם לך, מנדי ריזן, שנביאת אותי בשידור הזה. מכאן, מנתיב העשרה, ואנחנו רוצים להעביר עכשיו את השידור אלייך, שרה בקי, מהמשדר המרכזי לירושלים.